והאמונה, לחיי העולמים, הבינה והברכה, לחיי העולמים, הגאווה והגדולה, לחיי העולמים, הדעה והדיבור, לחיי העולמים, האות וההדר, הבת והוותיקות, לחיי העולמים, הזוך והזוהר, לחיי העולמים, החיל והחוסן, יפה ממש שצריך להקים בפורים, לא היא ולא אתה ולא הוא, לא יקלו בפורים. האיחוד והעירה, לחיי העולמים, הכתר והכבוד, לחיי העולמים, הלקח והליבוב, לחיי העולמים, המלוכה והממשלה, خلاص عصام يلي ما تصبرك على مصر ازاي ازاي مصدق اشتجعت خدش هدار الكيل ده ازاي ازاي خدش هدار הסיכוי והסבל, ما بتروح بتروح